אז קצ'או גזרונים, כאן רם לילי, בעוד סרטון חדש של מיינקראפט. והיום אנחנו מתחילים לשרוד, ואתם בטח שואלים למה? כי אנחנו כבר עשינו הישרדות. אז הבעיה היא שהמשתמש ההוא שלי של מיינקראפט, אני לא יודע לאן נמחק. אז עכשיו, כן, אני עכשיו מתחיל הישרדות חדשה. אני לא יודע למה הוא נמחק. אני רוצה לומר משהו לגבי הסרטון שהעליתי לערוץ לא מזמן, שאתם בטח שואלים איזה עיר וזה. אז כבר צילמתי 2 פרקים של העיר הזאת, אם אתם ראיתם את הפרק הזה, עם אבא תיכוני, מי שלא מכיר אותו זה חבר שלי, ופרק אחד עם חיוכית. אז אתם צריכים להגיע, אם אתם לא קוראים כותרות, להגיע בקישור, יש קישור בתיאור של הסרטון ההוא לערוץ של אבא תיכוני. אז כן, שם יש את 3 הפרקים. טוב, אז בינתיים בואו נדבר על הסרטון הזה. אז בינתיים נראה לי שעכשיו אנחנו צריכים לבנות... בואו נבנה לנו בית באזור הזה. אוי לא, יש לי רעיון יותר טוב. אנחנו יכולים לבנות בית בתוך המערה הזאת, ואז פשוט לבנות לנו החוצה סולם ענק. אז בואו קודם נחצוב קצת עצים, אנחנו צריכים גם לשתול אחרי זה שם עצים, אז אנחנו קודם צריכים לחצוב עצים, ואז אנחנו יורדים לשם. וגזרנין, תודה רבה על 20 רשומים. אני מאוד חיכיתי לזה. אז כן, עכשיו אנחנו 20 גזרונים. אז בואו נכין לנו שולחן עבודה, או איך שקוראים לזה גם שולחן מלאכה, אני לא ממש מבין בזה, אבל בסדר. אז בואו נכין לנו עכשיו מקוש וחרב. אני אקח את השולחן עבודה. עכשיו אנחנו צריכים גם לשתול שם עץ, אז צריך לקחת מפה, את השתיל עץ אחד, כן. שתיל עץ. טוב, הוא לא רוצה ליפול, אז בינתיים בואו נעבור נגיד לפה. כן, יש פה מערה לדעתי די טובה. אז בואו נקפוץ. יש פה כבר זהב. טוב, ובואו נעבור למערה שם. מערה, חכי. הנה, עכשיו אנחנו עולים. טוב, גם פה זה בסדר. בואו נחצוב לנו קצת אבנים. אנחנו צריכים לפחות 13. אז בואו נראה כמה יש לנו. 8. אז אנחנו צריכים עוד 5 אם אני לא טועה. או יותר, אני לא יודע. טוב, יש לנו כבר 14, זה מספיק. מה? אני לא דמיינתי עכשיו. לדעתי ראיתי שם יהלומים. אז עכשיו אנחנו נבדוק את זה. עוד צריך לעלות. אוי! אנחנו צריכים לעלות עוד קצת. טוב, נראה לי מפה אנחנו היינו אמורים לראות את זה. אז בואו נבדוק פה. או שלא ראיתי, אני לא יודע. כן, ראיתי רק שלד. טוב, אז עולים. טוב, אני אעלה ויחזור לכם. טוב, אז עליתי ואספתי פה 2 עצים כאלה. עכשיו אנחנו צריכים קצת אדמה ועוד פעם נרד. אז הנה.
טוב, נראה לי ש4 זה יספיק לנו, אז בואו נחצוב את הבלוק אדמה האחרון. ונקפוץ, יואו. אז נראה לי שפה זה מקום די טוב לבית. אז בואו נתחיל לפנות פה את השטח. נשים פה את השולחן עבודה שלנו. ונכין לנו פיקקס מאבן ונחצוף את הברזל. חוצבים. רק שתדעו, אז אני רק עשיתי ניסיון עם התמונה של הסרטון ההוא. לדעתי אני לא רוצה לעשות יותר תמונות כאלה, כי עבדתי על זה הרבה ולדעתי יצא לא משהו, אבל בסדר. אז טוב, נראה לי השטח הזה בינתיים מספיק לנו. בינתיים אנחנו צריכים לשתול נגיד פה עצים. הנה בואו נעשה נגיד פה איזה מקום כזה לעצים, ואז אנחנו נשתול עץ אחד ועץ שני פה. עכשיו אנחנו צריכים להכין תנור. אז הנה הכנו תנור, ונראה לי שאיכשהו צריך לעלות, אני לא ממש יודע איך, כי אז עליתי דרך המים. רגע, נכון, אנחנו יכולים דרך המים לעלות. אז בואו נשים פה בלוק ונגיע לשם. טוב, אז עכשיו הרגתי פה את השלד ויצא לי את החץ וקשר. טוב, אז פה יש לנו יציאה, אני אולי עוד בין הפרקים ישפר אותה. ופה יש לנו גשר שמוביל למפקדה. אז עכשיו אנחנו צריכים לדעתי קצת פחם בשביל שנוכל להכין לפידים, וגם אנחנו פה במקום הברזל נשים פה את הסטייק, ופה אנחנו נחסום את המים. פה יופי. טוב, אני רואה פה עוד ברזל. אז נחצוב אותו. הנה, ועוד 2 ברזל. הנה, ניקח את הסטייק ונשים פה את הברזל. טוב, אז בואו נאכל. וגזרונים, נראה לי שזה הסוף של הפרק של היום. אז כרגיל, כאן רמלי לי בסרטון חדש של מיינקראפט של הישרדות. ויאללה ביי!